א', אין אדריכל פשוט. כל אדריכל הוא עולם ומלואו. ויש לו תפקיד בחיים. הוא בא לשנות. וגם אם הוא עושה את זה מתוך צניעות, הוא צריך לעשות את זה מתוך אומץ ומתוך שכנוע, ולגייס את כל מה שיש לו, את כל האתיקה הפנימית, וכמובן את הכישרון ואת הידע העצום שהוא צבר, ואת היכולות של לשלוט במרחב, כן? ויש לו חובה ענקית כדי לתרום. ואם כל האדריכלים יפעלו מתוך השכנוע העצמי שצריך לעשות את הדברים הנכונים והטובים, אני חושב שזה בשביל דבר כוח עצום. הניסיון שלי מראה שיש הקשבה מאוד גבוהה לאנשי מקצוע. יש גם כל מקבלי החלטות והציבור כולו מאוד מאוד סומך על אנשי מקצוע שיראו לו את הדרך. ולכן יש אחריות מאוד גדולה לכל אחד באמת להראות את הדרך. עכשיו זה נכון, אנחנו חיים בעולם קשה, בעולם שבו הקליינטים הם אלה שמכתיבים, גם בגלל זה שהם משלמים, וגם בגלל שיש להם תמיד על פניו עמדות מאוד מאוד ברורות, של איך דברים צריכים להיות או לא להיות. אבל דווקא הטובים יותר והנאורים יותר, הם אלה שיודעים להקשיב. והם נותנים את החבל המתאים, כדי שבאמת הדברים הנכונים יקרו. ואם לא נותנים לך את החבל המתאים, אז קח אותו קצת יותר. בסופו של דבר, יעריכו אותך יותר כאדריכל, אם אתה תשים את הידע שלך ואת השכנוע שלך בחזית, ותגיד, זה מה שצריך לקרות. אני חושב שבסבלנות בנושא הזה, ולא בחוצפה, בלי לבעות, אפשר להגיע להרבה מאוד מאוד הישגים בעניין הזה. ולאור לכל אורך הדרך, גם כאדריכל בסקטור הפרטי, ידענו להוביל מהלכים. להגיד, צריך את זה, וצריך את זה, וצריך את זה, וצריך את זה, וזה לא תמיד היה פופולרי. כמובן, אני מזמין גם את האדריכלים מעת לעת לעבור את המשוכה, ולעבור גם לסקטור הציבורי. במקום הזה, הסיכוי לשנות ולהשפיע הוא אפילו יותר גדול, אבל יש לו תפקיד גם לסייע לאותם אדריכלים שנמצאים בחוץ, שנמצאים בסקטור הפרטי, כדי שיהיה להם עם מי לדבר, כאנשי מקצוע, ובאמת ליצור דו-שיח אמיתי, שהוא דו-שיח שכל הזמן בונה את עצמו לקראת מקום יותר טוב, עולם יותר טוב, שזה התפקיד של האדריכל. וניסיתי בקריירה שלי לפחות לעשות את השילוב הזה בין שני הדברים, ובסופו של דבר אני מקווה שיש לא מעט דברים שבהם בניגוד ונגד, לשחות נגד הזרם, ובכל זאת להגיע בסופו של דבר להישגים מאוד מאוד טובים ויפים. זה התפקיד שלנו.